שלום לכולם, היום אני אראה לכם את הדבר כנראה הכי חשוב ופשוט באפליקציה שלנו, איך לקבל ולאשר שקיבלנו כסף. אז אני אכנס לארנק העסקי, באפליקציה או באתר, זה המסך הראשי, זה הרגע אני אשלח אל עצמי סכום של 3 שקלים, בדיוק כמו שלקוח משלם לכם. עכשיו בתור לקוח אני שולח כסף לאפליקציה ויש לי הודעת תשלום. payment received על סך 3 שקלים, אני אסגור את זה, אני אראה שהתקבל כסף מקולו סופורט, כלומר שירות הלקוחות של קולו, אשר לאפליקציה. עוד משהו חשוב, גם אם האפליקציה סגורה, בואו אני אשלח עוד 3 שקלים, וגם כעת המערכת תתריע על קבלת הכסף. שמעתם את הצליל הזה? זה אומר שאתם יכולים עכשיו להיכנס לאפליקציה, וישר ראיתם עוד 3 שקלים שעברו, כמו שאתם רואים, 2 תשלומים משירות הלקוחות של קולו, קולו סופורט. פשוט, קל, ואני מקווה שיהיו לכם כמה שיותר צלילים כאלה. תודה ולהתראות.